בהתחלה הדיווחים היו על מין קבוצתי, על ספק אונס שהתקיים בצהרי יום בחוף ימה של תל אביב. הארץ סערה. אחר כך התברר שהסיפור הוא קצת אחר. הבחורה אמרה שמדובר רק בבחור אחד, היא טענה שעשתה הכל מרצונה המלא, אבל סימן השאלה נותר. איך קרה שאירוע כל כך הריג מתרחש לעיני כל כך הרבה אנשים, ורובם המכריע פשוט צופה בו מהצד? מה אתם הייתם עושים? מה היה קורה אם הייתם רואים גבר מוטל על הרצפה ברחוב? עד כמה זה היה משנה אם הוא היה לבוש בחליפה, או אם הייתה זו בחורה? ליה אברמוביץ' ערכה ניסוי כזה ברחוב ישראלי, ויש לה כמה תשובות מעניינות. החוף התחיל להריע להם, להתלהב. מלא בחורים. הרבה אנשים צילמו. זה מושך את העין, יש אנשים שפשוט אוהבים לצלם דברים שלא שגרתיים. וההורים וכולם מתגודדו פה, ממש ניסו להסתיר מהילדים שלהם את מה שיש שם. קרקס, מופע כיפי, מופע פיין, לא רעיון, את יודעת. חוף בוגרשוב השבוע נראה שלב ורגוע, בדיוק כמו בצהרי יום רביעי לפני שבועיים. ילדים משחקים בחול, תיירים משתזפים ובני נוער בחבורות. רק שאז, אירוע חריג במיוחד, ניפץ את אווירת בוא הקיץ. כאב לי שלא עשיתי משהו, אבל באמת, לא ידעתי באותו רגע מה לעשות, לא ידעתי שזה גם כזה, את יודעת, כזה סיפור. אמרתי שאלה, את מוכנה להתראיין לעיתון הארץ? אמרתי, אין לי בעיה, כי ידעתי שזה כאילו כותרת שתעלה לכמה דקות ופשוט תרד. לא הבנת שזה כזה סיפור? שראית את זה בעיתון? כן. קבוצת נערים קיימה יחסי מין לאור יום עם אישה שבשלב זה לא ברור מי היא ומה היה מצבה. אף אחד מהרבים שהיו בחוף לא ניסה לעצור אותם. מאז פרסום הפרשה ביום שלישי בעיתון הארץ, התפרסמו גרסאות שונות וסותרות למה שקרה בחוף. במשטרה אומרים שרק נער אחד שכב עם הצעירה, והיא עצמה אומרת שעשתה הכל מרצונה. ראינו שכאילו משהו לא בסדר איתה, ראינו שהיא נראית מסוממת. הזמן סיפרה שחבר שלה בגד בה, ושנורא קשה להם זה, והיא נשמעה כמו מישהי בדיכאון. היא רבה עם הבחורה הזאת על החוף, היא זרקה על החול, אמרה לה משהו, אז אמרה לה מה אכפת לך, והיא התחילה לזרוק על החול, והיא צוק לזונה זונה. היא עצבנית על הבחורה הזאת, היא התלבשה, היא שמה מכנסיים, ואז הם שכנעו אותה להוריד את הבגדים עוד פעם. הורידה את הבגדים, והם עשו כזה מעגל של כיסאות. וכל פעם היא ישבה על בחור אחר וכאילו קיימה איתו יחסים. אחרי שהקטמתי ראש, אבל אמרתי, יש כל כך הרבה אנשים בחוף שבאמת מישהו יתקשר, מישהו ייקח את הדבר הזה לידיים והתקשר למשטרה, יש פקחים, יש, את יודעת. רבים מהרוחצים הבחינו שמשהו לא נורמלי קורה בחוף. רק נורית, שישבה שם עם חברתה ועם אחייניה הקטנים, החליטה להתקשר למשטרה. בחור אחד אמר לי שלא תעזי להזמין משטרה, עד שיש פה משהו כיף בחוף, אז תרסי לנו את זה. אבל איך עד שאת קמת אף אחד לא קם? גם אחרי שקמתי אף אחד לא קם. מה שבאמת קרה בחוף הים אולי עוד יתבהר. אבל הסיפור הזה משאיר אותנו עם השאלה העקרונית והמטרידה באמת. מה גורם לרוב האנשים להישאר צופים מן הצד ולא להתערב, כשנראה שמישהו זקוק לעזרה? האם הפכנו לחברה אדישה כמו שזעקו כותרות העיתונים השבוע? האם איבדנו את הסולידריות? החלטנו לעשות ניסוי קטן. התמקמנו בלב תל אביב, אמצע היום, עשרות עוברי אורח. רצינו לראות איך האנשים יגיבו לאדם במצוקה. התחושה שלי היא שדי מהר יקשו ויעזרו. זה הסקרנות הישראלית, זה החמלה הישראלית, היהודית. אני מסכים ב100%. תוך 17 שניות עוברי האורח הגיעו לעזרתו של עומר, השחקן שגייסנו למשימה. בסדר. אוי. תזמין לך או לא? כל בסדר, כל בסדר, כל הכבוד לכם. יותר מדי טוב. גרם לך לעצור לך ולנשים האחרות. הוא הבן אדם שבמצוקה, את אומרת אולי אני יכולה לעשות משהו שאפשר לעזור לו, אפשר להקל עליו. ואני כל כך חירה לזה שאנחנו נעים כל כך לא נחמדים אחד לשני. ובמקרה של השחקנית דבי, עברו רק 7 שניות עד שהאדם הראשון נחלץ לעזרתה. שהוא, את יודעת, זה לא משהו שאת יכולה להמשיך וללכת.
התוצאות מילאו אותנו באופטימיות. כנראה אנחנו לא לגמרי אדישים לזולתנו, והערבות ההדדית לא נעלמה כליל. פאו אבן וירול, כולה ליד העירייה, מי לא יעצור? תעשית אותו דבר ב... אני יודע באיזה מקום, אני לא רוצה להגיד שמות של עיירות בסיכון, בשעות הלילה, בפינה, בערב, בלי אור, בוא נראה מי יעזור. עוד נחזור לניסוי ונראה איך פרט קטן משנה את כל התמונה. מזכיר לי את הסיפור של יסמין פיינגולד שהתהפכה עם הקייק, שכל אחד אומר, איך לא קפצתם לירקון לעזור? כל אחד אומר. כאילו, אתה יודע, היה שם רק בן אדם אחד שבאמת היה שם באותו רגע, והוא זה שקפץ. להסתכל במבט לאחור זה הכי נוח. אני התהפכה וכאן עמדו על החוף אנשים וצילמו את זה. במשך דקות קריטיות, החותרת יסמין פיינגולד, שהתהפכה עם הסירה שלה בירקון, שעתה מחוסרת הכרה מתחת למים. קהל גדול עמד והסתכל, ואף אחד לא הושיט לה יד. זה לא יכול שלא להשפיע דבר כזה. זה החיים שלך. זה כל פעם מזעזע מחדש, חוסר התערבות של אנשים. זה מחזיר אותה למקום שבו... וכאן השניות היו קריטיות. זה אירוע שגורם לאנשים לשאול הרבה שאלות. האם יכול להיות שאם אני הייתי זקוק לעזרה, אם היו עוזרים לי? ושאלה יותר קשה, אם אני הייתי שם בזירה, האם בטוח שאני הייתי עוזר? והתשובה עצובה לשתי השאלות שלא תמיד, שלא בטוח. מה שמפתיע אותנו בכל פעם מחדש, אנשים שמתבוננים מהצד כאשר מישהו זקוק לעזרה, לא מפתיע את הפסיכולוגים החברתיים. את התופעה הזאת התחילו לחקור בעקבות השואה, כדי להבין איך רוב האנשים עמדו מנגד. המחקר התעורר מחדש בשנות ה-60 בארצות הברית, בעקבות רצח מזעזע של צעירה בשם קיטי ג'נובסה, מתחת לביתה. 38 מהשכנים צפו באירוע הזה, או שמעו את האירוע של הצעקות, אף אחד מהם לא הדעיק משטרה, אף אחד מהם לא צלצל, שלא לדבר שאף אחד מהם לא ירד. והפסיק את האירוע הזה. והתוצאה של המחקר הזה זה מה שאנחנו היום יודעים על אפקט הצופה מהצד. ואחד הדברים שאנחנו יודעים שהוא מפתיע, שדווקא ככל שמספר האנשים בזירה גדול יותר, כך הסיכוי שכל אחד יעזור קטן יותר. אתה נכנס למים? למזלה של יסמין, אדם אחד, אבי טויבין, קפץ לירקון והציל את חייה. תוציא אותו, אמבולנס! כי אנחנו מסתכלים באחרים ולומדים מהתגובה שלהם כיצד אנחנו צריכים לנהוג, אז ברגע שמישהו שובר את הדפוס של אי עשייה, ברגע שמישהו ניגש, מרבית הסיכויים שמיד יתגבשו עוד אנשים אחרים ויקשו ויגישו עזרה. אם פעם חשבנו שכל מי שנופל בישראל, ישר כולם עוזרים לו, ובניו יורק אתה יכולה ליפול לבד ברחוב ואף אחד לא יעזור לך, אנחנו איזשהו רכשנו משהו מהתרבות האמריקנית ואולי הם ישתפרו. גם את התמונות האלו קשה לשכוח. 7 דקות בהן אף אחד לא עוצר, בעוד משה חי ישראלי זכרו לברכה מוטל על הכביש. אין אותו שוכב כאן, בערך באזור הזה כאן. כאן, כן. יש שם מצלמה שמצלמת את כל הצומת. אבל הצילומים הקשים האלו לא מספרים את כל הסיפור. אני זכרתי את הצילום של אדם שוכב מוטל. כל האנשים רואים את הזוועה הזו ובורחים. בהתחלה כנראה אנשים לא הבינו מה קרה, ראו אנשים בורחים והפיצו את זה לתקשורת. איציק, חברו הטוב של משה, שרחב לצידו באותו יום, מספר שתוך כמה דקות אמבולנס הגיע למקום. הרבה אנשים, דרך אגב, נעצרו, הסתכלו, ראו, ופשוט מאוד לא יכלו לחזות במחזה הנורא הזה. אין דבר כזה שרוכב אופנה יתרסק ואף אחד לא יבוא לעזור לו, לא קיים דבר כזה. במקרים רבים המציאות מורכבת. לא תמיד קל לנו לפרש את מה שאנחנו רואים. וכל פרט קטן, כבר אמרנו, יכול לשנות את התמונה. מה יקרה אם השחקנים שלנו יעברו לבגדים קצת פחות מעונבים? אחרי דקה וחצי, אדם ראשון מחליט לעצור. הוא מזהה שמשהו כאן לא בסדר. אדון, אתה בסדר? תחביא לך אמבולנס עליי. אבל כשהוא רואה ששאר האנשים ממשיכים בשלהם, גם הוא הולך לדרכו. רק אחרי כמעט 5 דקות, בלה עוצרת. מה יש לך? הלו. מה יש לך? שטוב. אה? שטוב. כל הכבוד לך. אני עצרתי, אז התחילו לעצור כמה אנשים, לחזור להרים מים בזה. עם יהודי, אנחנו צריכים להגיף בכל מסך. אני הייתי בשוק. לא עצרו.
מעליב, זה משפיל. בעולם דיגיטלי ווירטואלי, כשהמציאות והריאליטי קצת מתערבבים, אנחנו מתרגלים לצפות, אולי לתעד, ולא להתערב. אבל החיים הם לא ניסוי, ואנשים לא שחקנים. הרגשתי טוב, אבל נניח ו... אתה חושב מים, זה לא רק אני, זה יכול להיות אחותים, זה יכול להיות חבר, זה יכול להיות כל אחד.